הכל אותו חי על הגפה. אני אעלה אחר שקודם. אין בעיה, תליקי לך. מי? לא, גם לא. לכיוון השמונה, לכיוון השמונה. מקבלת, קחת מדברת עם זוהר. זוהר מקבלת. מי שלחת? עזבי, שלחת, לכי. יופי, זהו מורן, בואי. Go!
קרוב, קרוב, קרוב. יופי מריה, זה הכל, מצוין, טוב בנות. תישארי, תישארי שם, מריה פה, תישארי. בראבו מריה. אל תחליף, אל תחליף. נשארת, זה הכל.
זוהר. כן, זוהר, זוהר, בראבו. דלמה, דלמה. הלאה, מרימים את הראש, הכל בסדר, הלאה. בירו! מריה, בואי אליי. יושב כך. מריה, בואי, בואי לעזר, בואי. שתיים מקבלת. זהו, עמדי, אל תתחיל, אל תתחיל אדם עליה, זהו, עמדי, בין לבין, זה הכל. יופי, הנה, את מונעת גם מסירה, שמתם מה עשית עכשיו? מנעת מסירה, הלאה, לך, אמצע, אמצע. אחתם בגב, בגב, אחתם. חכי.
בואי, בואי, בואי. טל, מה איפה? אתם תשתכם שם. אגי, don't go to the side. Stay middle. זוהר, תעמדי, בואי מגי, קם מגי. עכשיו מורן, בואי, זוהר, תנסי. תנסי לאמצע, זוהר, עזבי, עזבי. גול מגי. גול מגי. טלי בגב. אריה, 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 אחרי הקרן, תחליפי עם טלמה. סליחה, עם מורן, עם מורן, עם מורן. מה? אין דם.
Oh!
כל העמודים דווקא בזה? אין, אין כדור, באמצע. יש לך שם הכדור. לא, באמצע. אני יודע, באמצע. Right there.
קובע. זוהר, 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 זוהר,
תני לה! אחתי לך, כניסה, כניסה של ה-18. וואנה. מי מדובר? מה דובר? תראו, תני לה, תחפשי אותה, תחפשי אותה במהירות, תחפשי אותה, אוקיי. אוקיי. תראה את הכדורים לרגל. קם, קארול, קם. Go with the ball, go with the ball, go with the ball. Bravo, Adubea. Good. Oh! סנדרה, סי, בואי אופל, בואי טיפה אחורה. בירו את, הלאה. שתיים בגדול היא שלה. כן, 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 את יכולה... מה היה? זהו, תלמה, זהו, זהו, תלמה, אל תגידי את זה. זהו, לאט. כן, מה היה, אבל לוקחות, לוקחות!
לך איתה, מופל. מופל. חכי, מורן, חכי. חכי, זהו, תרגיע אותך. מורן, לכי לקו, מורן, לכי לקו. עדיין. זה הכל, הקפת אותך, זה הכל. אחורה. יופי מאיה, יופי מאיה, בין מיכל לשני. הנה מאיה, זה המקום, בראבו. לא, ברור שהוא קובע, אבל
ברגע שיורים את הדגל, אז הוא יפסיק מהצדים מעטה את הדגל. כאילו, הפסיק את ה... עמדי, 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 זהו, תחזרי אחי. אמרתי להם גם מילולי. מה אתה אומר? היי! אני לא יודע, אני אמרתי, אני לא יודע מילולי. יום? מי, I'm trying to play this way. ג'ינו! הלאה. הלאה. כן. תשארי. תמליטה לחסון הזה לבלם הציבי. לא תיתן לך. ארוך, לא מבוא, לא מבוא, לא מבוא. אחתר, כנסי, כנסי ליד שני, כנסי, כנסי. כדור ראשון, בנות! תשארי פה, מורן באמצע. לעמוד, לעמוד. איזה, אתה לא יודע? טוב, טוב היה. אהבתי אל יופי של חוכמה. חכו, חכו. לבודד את זה, זה מראה, בכלל אתה נכנס פה בעבר. יאללה, יאללה. תגיד יעקו, יעקו. יעקו. אורן, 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 אורן. אורן, את רצה, המקווים משנים. חצי קשת פנימה, חצי קשת פנימה. יופה. Thank you.
פעל, לא פעל. פעל! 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 Wait, hey.